אני לא מבין אותה, למה צריך לחפור? יאללה, רבנו, שחררי, שחררי, למה צריך לחפור? עוד הפעם, ולמה, וכמה, ותחקיר, ועדת חקירה. די, מספיק, שחררי, עברנו, תקדמי הלאה. אתה רוצה לדעת משהו? היא לא מסוגלת. לא, לא, היא לא מסוגלת לשחרר. בוא נסביר לך משהו מאוד בסיסי, מאוד פשוט. הקדוש ברוך הוא בורא את האדם, הוא בורא אותו מהחול. הוא לוקח אדמה, צר צורה, ויפח באפיו נשמת חיים. אבל כשהקדוש ברוך הוא בורא את האישה, הוא בורא אותה מצלע, לא מהצלעות האלה. הוא בורא אותה מצד, אבל הוא בורא אותה מעצם. אתה יודע מה ההבדל בין חול לבין עצם? מאוד פשוט. לך רגע פעם אחת על שפת הים, תכתוב את השם שלך על החול. תסתכל שמאלה וימינה, ברגע שיגיע הגל הראשון, הוא יחסה את החול, יחזור חזרה, וכלא היה כלום. הכל ימחק. בשנייה. מגיע גל אחד, שוטף את הכל, הכל נמחה. אבל אם החול הזה היה עשוי מסלע, והיית חוצף שמה, אם הוא היה עשוי מעצם והיית חוצף שמה, כמה גלים היו עוברים ושום דבר לא היה נמחק? כי זה בדיוק העניין. הגברים הם מאוד טכניים. גבר הוא בן אדם טכני. הייתה בעיה, נפטרה, תן גז, שחרר קדימה. אשתך זה לא בדיוק אותו דבר, היא עשויה מחומר אחר. הרגש אצלה מאוד חשוב. זה שהבעיה לך זה בסדר, אבל מה איתי? אני רוצה שתקשיב למה שיש לומר. ותבין אותה, כי היא עשויה מחומר אחר. בזכות אגב היכולות האלה, היא מסוגלת ללמד את הילד שלך. כי אם זה היה תלוי בך, הילד יודע לקרוא, תקדם, לא צריך חיבוק ולא צריך נשיקה. אבל לא, היא יודעת, היא בנויה מרגש. זה לא רק הלימוד של הקריאה, זה איך אני מלמדת אותו. הוא צריך את החיבוק של אמא, את הנשיקה של אמא. ככה היא בנויה, ככה היא מתוכנתת, וזה מצוין. תנסה ללמוד את זה. אצלנו, במחלקת שלום בית בהידברות. אתם יכולים לפנות, שיהיה לכם בהצלחה.